With a breaking and major development in the Middle East, the U.S. military has launched a missile strike in Iraq. Among the people killed is Qasem Soleimani, a powerful Iranian general and the leader of the Quds Force. ישנם אירועים שתומנים בחובם את האפשרות לשינוי של מהלך העניינים באזורנו. כזהו האירוע שהתרחש הלילה מחוץ לשדה התעופה הבינלאומי בבגדד. סמוך לחצות נחת בבירת עיראק מפקד כוח קודס האיראני קאסם סולימני. הוא יוצא בשיירת רכבים משדה התעופה, ואז מלט אמריקני משגר מספר טילים שפוגעים ישירות ברכב והורגים את סולימני. אלו התמונות שצילמו אזרחים עיראקים בזירת החיסול. סולימני זוהה בין היתר באמצעות הטבעת על אצבעו, הטבעת שהפכה לסימן ההיכר שלו. עדי לחזי אמריקאי הווסיוניסטה דירי נחת פעית כבעזת הביל חת שוט. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، مردم فهیم ایران اسلامی و جبهه مقاومت در طول و عرض جغرافیای جهان اسلام انتقام خون این شهید سرفراز رو תואר רשמי של קאסם סולימני היה מפקד כוח קוד של משמרות המהפכה, אך חשיבותו הייתה גדולה הרבה מעבר לכך. סולימני הפך לאדם הקרוב ביותר למנהיג העליון חמינאי, והוא שהוביל ופיקד על המהלך של איראן להתבססות במזרח התיכון, בלבנון, סוריה, עיראק ותימן. People also know the history of Qasem Soleimani, hundreds of American lives on his hands too. He was involved in the Beirut bombings. He'd orchestrated an attack right here in Washington DC. It ultimately failed. This is a man who's put an American lives at risk for an awfully long time. סביר להניח כי בטהרן לא העריכו כי ארצות הברית תגיב באופן כל כך עוצמתי לאירועים האחרונים. מאז חודש מאי פועלים האיראנים באופן צבאי בתגובה לסנקציות הכלכליות שהטיל טראמפ מחדש על איראן. טראמפ הכריז כי פגיעה בכוחות אמריקנים תהווה חציית קו אדום, עליו תגיב ארצות הברית באופן צבאי נגד איראן. טראמפ אכן לא הגיב גם כאשר האיראנים הפילו מלט אמריקני ותקפו את מתקני הנפט הגדולים בסעודיה. אבל ביום שישי שעבר נהרג אזרח אמריקני במהלך התקפה של המיליציות השיעיות הנתמכות בידי איראן על בסיס של צבא עיראק. שבוע לאחר מכן ארצות הברית מחסלת את סולימני, אולם בוושינגטון מבקשים לשדר היום מסר כי מדובר במהלך הגנתי, וכי ארצות הברית אינה מעוניינת באימות מול איראן. The President Trump's decision to remove Qasem Soleimani from the battlefield saved American lives. There's no doubt about that. He was actively plotting in the region to take actions, a big action as he described it, that would have put dozens, if not hundreds of American lives at risk. We know it was imminent. This was an intelligence-based assessment that drove our decision-making process. הנשיא טראמפ צפוי להתייחס לחיסול אל מול המצלמות בהמשך הערב. בחשבון הטוויטר שלו כתב טראמפ, קאסם סולימני הרג ופגע באלפי אמריקנים לאורך זמן רב ותכנן להרוג רבים נוספים, אבל הוא נתפס. היו צריכים לחסל אותו לפני שנים רבות. באיראן נשבעו היום לנקום את מותו של סולימני. המנהיג העליון חמינאי הכריז על שלושה ימי אבל, ובהודעה שפרסם אמר כי נקמה אכזרית תמתין לפושעים שהרגו את סולימני. من فکر میکنم این خطایی که امریکایی ها کردن در این قضیه یه خطای راهبردی بود، یعنی در یک اقدام تروریستی دولتیشون خودشون قبول کردن این کار رو. בטהרן מיהרו למנות מפקד חדש במקומו של סולימני. מדובר בסגנו הגנרל איסמעיל כהני, אבל אין ספק שאיראן ספגה היום מכה קשה. ומעבר לפגיעה ביכולת האופרטיבית של הכוחות האיראנים, סולימני היה גיבור לאומי באיראן. הוא נבנה כך על ידי ההנהגה, ולכן יש בחיסולו גם פגיעה תדמיתית מורלית עבור הציבור באיראן. כל איראן, כל כשברהי אסלאמי, همه ما سردار סולימני هستیم و نمیذاریم آمریکا هیچ غلطی بکنه. چند تا احمق باشن که همچین کاری بکنن، چون توی منطقه خاورمیانه عامل ثبات امنیت منطقه فکر میکنم ایرانه. و עכשיו צריך חמינאי לבחור איך, מתי ובאיזו עוצמה להגיב לחיסול של בכיר אנשיו. לקאסם סולימני היו אישיות ויכולות יוצאות דופן, וכעת עומדות לפנינו שתי שאלות. עד כמה סילוקו מהזירה יקשה על איראן להמשיך בהצלחותיה באזור, והאם החיסול עליו הורה טראמפ מבשר על שינוי מדיניות של נשיא ארצות הברית כלפי איראן.